אהלן, אז בשיעור הזה אנחנו נעבוד עם סאונד, אנחנו נראה איך אנחנו מייבים סאונד, איך אנחנו מתאמים בין האנימציה לסאונד. מה שאנחנו נעשה בעצם זה מין דבר כזה, אני אראה עכשיו דוגמאות. בעצם יש לנו תנועה כאן במה שראינו עכשיו, תנועה של אובייקט אחד עם סאונד, ומי שיעלה לשלב הבא בעצם יכול לשלב כמה אובייקטים ביחד, כמו שיש כאן. בעצם שיש כאן שילוב בעצם של שלוש רצועות סאונד שונות ושלוש דמויות שונות. אז בוא נתחיל מההתחלה, נפתח קובץ חדש ובוא נעבור איזשהו סאונד. שמתי בתוך התיקייה בדרופ, בתוך SFX, שזה סאונד אפקט, יש כאן כל מיני תיקיות עם סאונדים, אפשר להוריד את כל התיקייה הזאת ואני אכניס איזשהו סאונד. אז להכניס סאונד זה import, import to stage, כמו שהכנסנו בעצם את התמונה בשיעור הקודם, והקיצור זה control R או command R במק. ובואו נכניס איזשהו סאונד, והסאונד שאני רוצה זה ה-jarp הזה, נעשה איזה open. עכשיו אנחנו רואים שיש לי כאן איזה חתיכת פס אדום כזה קטן, ואם אני אלך ל-properties ואני אעמוד על הפריים הזה, אז רואים שכתוב לי סאונד ויש לי את השם של החתיכת סאונד הזה. עכשיו בשביל לשמוע את כל האורך של הסאונד אני צריך להוסיף לעצמי פריימים, אני אלך לכאן ונלחץ F5, הפס הזה יתארך. אנחנו צריכים להיות בהגדרות של הסאונד על סטרים, הסטרים הזה מאפשר לי לגלול ואני יכול להתקדם מאחורה. אני יכול גם לערוך את הסאונד בשתי דרכים, אם אני רוצה לחתוך אותו יותר מוקדם אני פשוט ללחץ F7, ואם אני רוצה לגזור אותו בצורה יותר רצינית אז אני יכול, שוב אני צריך לעמוד על הפריים שבו נמצא הסאונד. כאן מופיע לי האייקון הזה של רמקול עם עיפרון, אני נלחץ עליו, נפתח החלון הזה שהוא קצת מעצבן, אי אפשר להרחיב אותו, אפשר לעשות זום אין זום אאוט, ואני יכול להחליט שנגיד שהסאונד יתחיל ממש איפה שיש לי את הקפיצה הזאת. נעשה אוקיי, זה ישנה, טיפה יש גם שינוי גרפי כאן. אוקיי, אני יכול להזיז את זה לאיפה שאני רוצה. אז עכשיו בואו נוסיף איזה קפיצה, כמו שראיתי בדוגמה. אז נעשה שכבה חדשה מתחת, וכאן נעשה כדור, או מי שרוצה לעשות כדור עם קווי מיתר והצללה וזה כמו בשיעור הקודם מוזמן. אני אעשה עכשיו פשוט כדור כזה פשוט, רק מילוי, בלי קו, בלי שום דבר. ואמרנו נוסיף hold, חשוב מאוד, חשוב מאוד, hold של כמה פרימים על ההתחלה, ואנחנו נעשה לו קפיצה. נוסיף בשכבה חדשה, שכבת guide, אני לוקח קו ואני מסרטט את המסלול של הקפיצה, נגיד משהו כזה. עוד דבר חשוב, אני אמקם את הפיבוט של הכדור למטה, אני חושב שזה יותר נוח, נעשה את זה ככה, ואז גם הקו צריך להיות, הקו של הגייד צריך להיות מחובר אל הפיבוט שאני עושה. מכיוון ששיניתי את הפיבוט בפריים הראשון, הפיבוט במרכז והקיפרם הבא הפיבוט הוא כאן, אני צריך לשמור על עקביות, גם חשוב מאוד, ואני בעצם או יעתיק את הכדור מכאן, נמחק אותו פה, Ctrl Shift V, הדבקתי את הכדור בקיפרם הראשון. קיפרם הבא אני צריך שהוא יהיה מעוך, הוא מכין את עצמו לקפיצה, נראה לי יחסית בסדר, לא גדול מדי, אני אקח אותו למטה, נוסיף F5, נוסיף עוד פרמים לטווין שאני אוסיף כאן עכשיו, קלאסיק טווין, שנעשה אותו Ease In Ease Out, וניתן כאן איזה הולד, F6, ואנחנו נמתח את הכדור לכיוון הקפיצה, בואו נוסיף את הגייד, שים אותו בשיא גובה. כדי להחזיר לצורה המקורית אני יכול ללחוץ Shift Control Z וזה מחזיר לי את זה בעצם לצורה המקורית הלא מעוותת של הכדור. אולי כאן זה קצת קטן מדי בעצם משהו שאני רואה, וכאן וכמובן אני צריך לשייך את השכבה הזאת לגייד. נוסיף כאן טווין ומאח אותו, אני יכול להעיף את הגייד ועוד פעם, Ctrl Shift Z
אבל הוא זז לי. הוא זז לי כאן, אז נמקם אותו במקום הנכון. אוקיי? כאן אני מוסיף עכשיו טיפה bounce. אז יש לי כאן בעצם איזו מתיחה חזקה, מעיכה חזקה, מתיחה חלשה, מעיכה חלשה, וחזרה לצורה המקורית, שכל המעיכות והמתיחות האלה, כאן אנחנו נוסיף להם easy in is out, פה אנחנו צריכים רק is out, כי זה בעצם הסוף של התנועה, כאילו הנחיתה, וכאן נעשה את זה מספרית, שבעלייה יש לנו is out, ובירידה יש לנו is in. ואני יכול טיפה לסדר את הכדור שהוא עם כיוון התנועה. אוקיי, אני יכול גם לסדר כאן את הסאונד אם אני רוצה, נגיד לשים אותו שזה יהיה ממש פה, פשוט לוקח את הקיפרם ומזיז אותו. אוקיי, נגיד אני מרגיש שזה התנועה, אני צריך לקצר אותה שתתאים יותר לסאונד, אני מקצר, או לחלופין מעריך. אני מבטל את ה-Classic Queen, נעשה כאן F7, נעשה גם כאן F7, בוא נעשה ריבוע ונעשה את האנימציה שיש לנו זאתי. אז יצרתי לי קובייה, נהפוך אותה לסימבול, בוא נעבד את הסאונד הזה, Rock Golem Walk. אוקיי, זה מה שהשתמשתי. עכשיו אם אני אלחץ על ה... בוא נוסיף F5, בוא נראה איך הסאונד הזה נראה. שום מה, אם אני רוצה לקחת נגיד את הסאונד הזה, אני פשוט יכול להזיז. אתם רואים, אני מושך, גורר את הסמן, נגיד נשים את זה וזה יתחיל ליפול. אוקיי, חשוב מאוד שיהיה עוד על ההתחלה, וניתן לו הכנה לתנועה, הוא גם קופץ, אז גם כאן אנחנו מועכים אותו. חשוב מאוד לשמור על נפח, נוסיף עוד למעיכה. כאן אנחנו עושים קלאסיק ווין, מוסיפים is in is out, יש לנו קפיצה, גם כאן אני יכול להוסיף לי גייד, בעצם הגייד יצטרך להיות מהפיבוט שהוא במרכז, אני עושה קפיצה כזאת, אוקיי, קפיצה כזאת גדולה, וצריך להיות כאן באמצע. ונוסיף כאן גם קלאסיק ווין, נעיף את הגייד, יכול לשים כאן, בוא נראה, אפשר לעבור אפילו לזה פריים פריים ולראות, זו קפיצה מאוד מהירה, נדליק את השולחן אור, אז אני יכול פשוט ידנית טיפה לסדר את הקיפרמים שיהיה לי is in is out בחלק העליון, שתהיה צפיפות יותר גבוהה למעלה. יש לנו מתיחה חזקה, הטיפה נצמצם את זה כדי לשמור על נפח, מעיכה, מתיחה חלשה יותר, מעיכה חלשה יותר, וחוזר לצורה המקורית שלו. בוא נראה את זה. סיימתי את התנועה, אני מעיף את הטווין, כאן יש לי עוד צעד, נעיף אותו גם, מ-F7, נעשה כאן F7, ניצור צורה חדשה, שאני רוצה שהיא תהיה משולש בשביל הקטע, אני יוצר ריבוע, מסובב אותו, וסובב גם עם שיפט, ואז זה זז ב-90 מעלות, מסמן את החלק התחתון, מחקתי אותו, טיפה מעריך אותו, ויש לי משולש. קונטרול R, יש לנו את הוויש הזה, בוא נשים אותו ונוסיף עוד סאונד של הטוף, לא זה אלא זה. מנים גם להוריד סאונדים אחרים ולהשתמש בהם. אז הבאתי שתי סאונדים, דרך אגב כדי להחליף, אם אני עומד כאן בעצם על כל קי פריים, יש לי כאן את החלון של הסאונד, ואני יכול להחליט שאין סאונד, שזה נאן, או להשתמש באחד מהסאונדים שאני הבאתי, שהם דרך אגב נמצאים בספרייה. אתם רואים? נמצאים בסאונדים, ואני יכול גם לשמוע אותם, אני מחץ על פליי.
אז אנחנו מתחילים, הסאונד שאני רוצה שנשתמש בו, להשתמש בו, זה הסווישים האלה, ואני אערוך אותם, יש כאן כל מיני, ואני רוצה, בואו ניקח את זה, זה נראה לי אהוב עליי, אני עושה אוקיי, אני רוצה להוסיף את הסאונד הזה של הטוף, השם הדרם, זה נשמע קצת מוזר, נזיז את זה קדימה. אוקיי, אז אנחנו, יש לנו איזה וויש, בעצם אני רוצה לעשות הכנה לתנועה, תנועה מהירה מאוד, ואיזשהו באונס של עצירה. אז הולד, אמרנו חשוב מאוד, הולד על ההתחלה, זה לא התחילה על ההתחלה. הכנה לתנועה, מתיחה לכיוון הנגדי של התנועה, אבל זה גם טיפה אחורנית. 5, easy in is out, ושם נמתח את זה לצד השני, זה תנועה מאוד מהירה הוויש הזה, אז גם אני רוצה לעשות מתיחה מאוד חזקה, וגם זה תנועה מהירה 1, 2, וכאן כבר זה העצירה תהיה, ומכאן רק באונס של הקדימה ואחורה. אז קודם כל אני צריך לסדר את כל הסאונד, ניקח את זה, נשים את זה, שזה יהיה... אני אבוא, אני צריך את זה יותר מוכנן פה. אוקיי, בעצם מה שעשיתי כאן, יש לי כאן הכנה לתנועה. אני יכול להוסיף גם הולד פה, אז אני אזיז את הסאונדים קדימה שנייה. פה... נוסיף עוד F5 ונחזיר את זה לכאן שזה יהיה לפי הגל קול שזה יהיה במרכז ממש בתנועה וכאן אנחנו צריכים להוסיף קלאסיק ווין שהראשון מבעצם זה לזה אפשר לשים על הכל איזה נזר כאן יש לנו איזה משהו מוזר נפתח השולחן אור נראה שזה על אותו רמה, אני לא יודע למה זה קורה אוקיי סבבה, אז בעצם מה שיש לי בסוף יש לי מין באונס כזה שהכנסתי שהחוקיות של הבאונס זה נגיד הוא מאוד ימינה עכשיו כפרים הבא הוא יהיה שמאלה אחר כך הוא יחזור להיות ימינה, ועוד פעם שמאלה, ולמרכז, אבל וכל פעם העוצמה של התנועה קטנה, כאילו אם בהתחלה הוא היה ימינה מאוד חזק, ואז שמאלה מאוד חזק, אז כאן הוא יהיה ימינה פחות חזק, שמאלה פחות חזק, וחוזר למרכז, כאילו הכוח שלו יורד אז בוא נראה את זה עוד פעם, אז יש לנו בעצם את הכדור